שלום לכולם, היום אנחנו אראה לכם איך יוצרים אפקט של קרוס שיש בתוך הנוזל, שבעצם מהלך האפקט הקרוס היא בעצם נופלת וכל תוכן הקרוס נשפך. אז בתור התחלה אנחנו ניצור קרוס ככה מפוליגון צילינדר. אני ככה אזור את ענייני. אוקיי, נתיר הקוס שלנו, שכפל, נקטין תוכן הקוס. אוקיי, נגביע אותו קצת מעבר למה שצריך ונשכפל גם את זה ונוריד למטה. מה שלמטה זה יהיה בעצם התוכן, התוכן של הקוס, ומה שלמעלה אנחנו בעצם ניצור עכשיו חלל בתוך הקוס. אז אני בעצם יוצר את זה בעזרת mesh, boolean, difference, והנה לנו קוס. ראשית אני אעבור ל-N Dynamics, כי משם אנחנו נמשיך. ב-N Mesh, כשאנחנו בעצם נמצאים על הקוס עצמה, אני אהפוך את הקוס ל-Passive Collider ונרים את המשקה עצמו, נניח אותו פה ככה בפנים הקוס. אפשר קצת להקטין את זה טיפ טיפה ככה. חשוב שזה יהיה מעל הכוס המשקה עצמו, כי בעצם זה, תכף תבינו למה. אנחנו ניגש ל-end particles ונבחר בתוך התת ספרייה הזאת ש create end particles, אנחנו נבחר ב-water ו שוב פעם נחזור לאותו ספרייה, ואיפה שרשום fill object נלחץ על הכפתור הקובייתי הזה, נחליף את resolution ל-12 או ל-30 או 25 יותר נכון, ככה סבבה. ובעצם יחליט בערך כמה פרטיקלים כאלה יהיו לנו בתוך הקוס. אוקיי, הנה הפרטיקלים שלנו. עכשיו אני בעצם, הפרטיקלים הם לפעמים נמצאים בתוך המשקה, אז אני תופס את המשקה ואפשר להעיף אותו ואפילו למחוק אותו. עכשיו, איפה, בטיימליין אנחנו נעלה את זה למשהו כמו 500 ונלחץ פליי. עכשיו, בעצם מה שעשינו, הפכנו את הקוס לפסיב קולידר, אז כל האנד פרטיקלים ברגע שאנחנו לוחצים פליי הם משתחררים ונוחתים למטה ונוחתים אל תוך הקוס, אז ככה שהקוס הופכת להיות כלי קיבול לכל דבר. ברגע שהפרטיקלים נחתו ככה פחות או יותר, ופחות או יותר כבר לא בתנועה, אנחנו עוצרים את הסרט, שוב פעם בוחרים את הפרטיקלים כי הם צריכים להיות כבר מסומנים. איפה שהטאב של end slower אנחנו ניגשים ל-end slower, entire states ו-set from current. אוקיי, בעצם מה שקורה עכשיו, גם אם נעביר את הסרטון אחורה, המשקה כבר בפנים ואין לו צורך ליפול שוב פעם מההתחלה. אמנם נשאר לנו, נשאר איזשהו אפקט של אחר כך, שעדיין הם לא הסתדרו, עוד לא נחתו לגמרי, אז הם ככה לאט לאט מסיימים את הסידור הזה שלהם. אפשר גם כאן שוב פעם לחכות קצת עד שהם ינוחו להם בשלווה, לעצור את הסרטון עד לנקודה שבאמת הם הפסיקו כבר לזוז, ו-end slower שוב פעם ו-set from current עוד הפעם. אוקיי, ואז בעצם הפרטיקלים שלנו לא בתנועה, אולי מדי פעם הם יזוזו קצת, אני לא בטוח. אוקיי, אז זה אחד. עכשיו, אחרי שבעצם הסט הזה הוא די
די כבר מושלם, פחות או יותר, אנחנו שוב פעם דואגים שאנחנו נמצאים על ה... בחרנו את הפרטיקלינס, קונטרול A במקלדת, ואנחנו נכנסים לפה. בוחרים ב-Nationalize 1, ואיפה שרשום Ground Plane, אנחנו מסמנים את הקופסה הזאת שנקראת Use Plane. בעצם מה שזה עושה, זה עושה שיהיה איזשהו משטח בלתי נראה פה, שבעצם יהיה כמו, כמו שולחן, כמו לא יודע מה, בעצם למשקה. עכשיו שוב פעם, אני אמרתי שאנחנו עושים פרטיקלים שהם כביכול, כאילו משקה שהוא נשפך מהכוס. אז אני פה עשיתי איזושהי טעות מסוימת. צריך להרים את הכוס למעלה, אני לא בטוח שזה אפשרי כשהפרטיקלים כבר נחתו והם די יודעים איפה הם, אבל בוא נראה. אוקיי, כן, זה בסדר. עכשיו אנחנו ניצור את האפקט שהכוס בעצם נשפכת, נופלת. אוקיי, בוחרים את הכוס. במקלדת יש כפתור שנקרא insert, זה אותו כפתור שמקביל לפרינט סקרין וסיס ריקווייט, לא יודע מה, ריקווייטס. אתם לוחצים עליו פעם אחת, ובעצם מה שקורה, הסמל של ה... בעצם המוב טול הופך להיות מעין פיבוט כזה לקוס. אתם בעצם בוחרים בצורה ידנית את הפיבוט של הקוס. אני בוחר אותו ממש לקצה הזה, של הצד הזה של הקוס, ולוחצים שוב פעם insert כדי לחזור למוב טול שלנו. אני מחליף את זה ל-Rotate Tool. עכשיו בעצם מה שאני עושה, אני דואג שאני קודם כל נמצא בפריים הראשון, לוחץ S במקלדת כדי לתת set key אחד, או בצורה עם העכבר אפשר פשוט ללחוץ על פריים 50, לסובב את הכוס כלפי מטה. אל תדאגו לגבי הפרטיקלים, הם תכף להסתדר. אני מכוון את הכוס לראות שהיא באמת שוכבת על הרצפה כביכול, על ה... כן, ככה, צורה כזאת, ונותן במקלדת עוד פעם את ה-S כדי לסמן עוד key frame, ובעצם מריץ אחורה את הסרטון. בואו נראה איך זה נראה. שלנו. אוקיי, הנה הכוס נופלת על הרצפה והאנד פרטיקלים מתפזרים להם החוצה. אוקיי, נראה את זה שוב פעם. אוקיי, אז זה אחד. עכשיו אנחנו רוצים לשוות לפרטיקלים שלנו מראה קצת יותר נוזלי כזה, כן? אז אני בוחר את הפרטיקלים, ומה שאני עושה, אני עובר ל... אני נמצא תחת הטאב End Particle Shape 1, ואיפה שרשום Dynamic Shape משהו, איפה זה? Dynamic Shape, סליחה, output mesh, התבלבלתי, סליחה, הנה זה output mesh שקורה. אנחנו באים לפה, אני אעשה x-ray כדי שנוכל לראות את הפרטיקלים שלנו דרך הקוס, ובעצם שימו לב, ברגע שאני קצת מעלה פה, סליחה, את הבלובי הזה, כן? אז בעצם אני... רגע, טעות שלי, סליחה, קודם כל טעות, בוא נחזור רגע צעד אחד אחורה לפני שאנחנו עושים את זה. אנחנו בוחרים בפרטיקלים שלנו, עוברים ל-Modify, Convert, והופכים את הפרטיקלים שלנו ל-Polygons. אוקיי? זה מחייב. עכשיו בעצם הפרטיקלים שלנו הם
כמו משקה כזה, כן? ואז בעצם אפשר לכוון ככה קצת את השחק עם המשקה, שהוא יהיה קצת יותר תואם לכוס. פה הוא גבשושי מדי, אפשר להפוך אותו לקצת יותר בלובי כזה, יותר... בעצם מתאם אותו שהוא יהיה כמו שצריך לכוס פה. אוקיי, ככל שמתעסקים יותר עם הפרמטרים האלה, ככה האנימציה הופכת להיות קצת יותר מסיבית, וזה מקשה אחר כך לרנדר, מי שיש לו מחשב חזק, סבבה. הנה, אתם רואים, לוקח לכוס קצת זמן לזוז. אני אחזיר את השיידינג כדי שנוכל לראות, אנחנו עדיין ב... רואים, עכשיו זה כבר לא כדורים כאלה, זה נראה יותר כמו משקה. כן, אפשר לרנדר את זה. הנה, ככה זה נראה. אוקיי, ככה זה נראה קצת הרבה יותר ריאליסטי מאשר הכדורים האלה שמקודם, אתם רואים? אז שוב פעם אפשר לתת לזה צבע. אני אנסה עכשיו בצורה חד פעמית להשתמש בדיאלקטיק מטריאל, כי זה משהו שרציתי לעשות לפני. נחליף את הצבע לאדום. ובואו נראה איך זה נראה ככה. אוקיי, אני לא במנטל רז כמובן. אני לא מרנדר דרך מנטל רז, אני לא יכול לראות את זה. אני רגע מהר מאוד אעבור ככה על ה... סטינג של הרנדר ריי, של המנטל ריי, מוס רייס, אוקיי, דאט לייטנינג, פיינל גאדרינג, קריאייט, קלוז. אני מקווה שזה הספיק, בוא נראה איך זה נראה. עכשיו כבר קיבלתי איזושהי דעת ארור שמה. אני מקווה שזה מסתדר. נראה לי שזה מסתדר, שזה קצת מקבל אפקט יותר אמיתי. עדיין יש לנו פה המון בעיות, רואים? האפור הזה. אבל זה הרבה יותר טוב מקודם. ניתן לזה גם כן. נדאג לזה לצבע דיאלקטרי כזה. כשפה זה יישאר לבן לבן, ואנחנו נעלה את רמת הפון כדי שהזכוכית שלנו תראה זכוכית. בוא נראה. ברמה כזאת אני לא מצפה שאף מחשב בעצם יצליח כבר לרנדר את זה, כי זה יותר מדי מסובך למחשב הביתי. אז אם זה לצרכי לימוד, מקווה שזה עזר לכם. לעשות עם זה משהו בפועל נראה לי קצת, נשמע לי קצת תמוה. זהו, ככה זה נראה. אפשר אולי קצת לעבוד על הבלובי ואז בעצם לתקן את זה, כי מה שנראה לי שהאפקט הזה של המים מקודם, שעשיתי אותו יותר בלובי מאשר משהו, אז פשוט גרם פה לעיוות הזה של הצבעים. אז אולי אם אני יוריד קצת מהבלובינס הזה או יעלה, אז אולי זה יתקן את העניין הזה. זהו, חדל קשקשת חבר'ה, מקווה שזה היה ברור. אני יודע, אז עשיתי את זה קצת לחוץ כזה, אבל זה באמת כדי לא למשוך יותר מדי זמן מעבר למה שצריך. זהו, יום טוב.